לאבא שלי, זיכרונו לברכה, שהפך את הנסיעה שלנו באוטו להופעה של שלמה ארצי, והיה מתופף על ההגה בכזאת חיות, שאני הסתכלתי עליו בהרצה, ומסתבר בדיעבד שזאת הפעם הראשונה שבאמת נהניתי עם מוזיקה, זה אבא. לאמא שקנתה לי גיטרה, ואז לקחה לי אותה כשרבנו, והכריחה אותי ללמוד נגן באוויר. זה ממש חשוב. באמת. זה המורה למוזיקה בכיתה ד' שלימדה אותי איזה מוזיקה לא לנגן אף פעם. לסגנית מנהל בכיתה ח' שחסכה לי המון זמן יקר כשהסבירה לי שאני יכול ללכת הביתה לנגן כבר עכשיו, כי תעודת בגרות לא תהיה לי. היא צדקה. לחבר ישן שלי מלוצ'י שכולם שיחקו כדורגל, הוא היה שם בשבילי ואמר לי, עזוב אותך מכדורגל, לך תשיר, יש בזה מלא בחורות. הוא גם צדק. לאישה שעצרה אותי ברחוב והכריחה אותי לראות את הילדה שלה בת ה3 חודשים, שרה את כל מה שיש לי מהכיסא תינוק. אני נשבע לכם שקרה הדבר הזה. איזה עבויה. זה בשלב הזה שמודים רק להזיז את הידיים ואת הרגליים? למפקד שלי בצבא ששמע אותי מנגן באוהל הרבה לפני ששברנו דיסטנס וצעק לי, גושן זה היה יפה מאוד. לחברים הטובים שלי שהם נכס שאין לו מחיר, ולכם שאתם משלמים לשמוע מוזיקה שאף פעם לא היה לי ביטחון להשמיע, תודה רבה.